זאת ילדה, זאתי פולינה, הייתה לפני 3 שנים, בייבי, היא לה משהו, והיא לה גם, אני תותית, אני תכף בא. טוב, אני עוד מעט בא, ביי. ביי. פשוט, הסוכר תראי. טוב אחי, זאתי, ככה היא נראית אם רציתם לדעת, אם אתם רוצים לצחוק, כנסו לעמוד שלה, טוטי רובלוקס. טוטית, יס. אנחנו היינו פה בהתקף צחוק 1:03. אגב, ראינו פה נמלה אוספת בוטן. תקשיבו, מי שלא בא פספס. הם הלכו לשם. פתאום מאחורי הגן.